שלי, יקרה. זהו זה. מה קרה? מהיום אסור לאף אחד לענות טבעת על האצבע. רק לי. אבל למה? ככה. מי שימצא עם טבעת על אחד מאצבעות היד, ייכנס לכלא תכף ומיד. אבל למה? כי ככה אני רוצה. למה? ככה! אבא שלך, המלך הקודם, לא מסכים לדבר כזה בכלל. נכון, הוא היה עושה הכל כדי שהעם שלו לא יסבול. כן, אבל זה היה פעם, כשכולם דאגו לכולם. היום זה כבר לא באופנה. היום אתה צריך לדאוג לעצמך, כי אף אחד לא עושה את זה בשבילך. בקיצור, זהו הצו, ונא לידע את כולם. אנחנו כבר נדאג למסור אותו לעם. טוב, אני הולך לישון עד הצהריים, אז לא להרעיש בין עכשיו לשתיים. לקי, תקשיב, זה לא יכול להימשך ככה. ברור, גם לא מבחינתי, אבל מה נעשה? לא יודע, זה הכל בגלל שהנסיך שלנו לא מכיר את העם. מה זאת אומרת? אם הוא היה יוצא החוצה, סובב בין האנשים, הוא היה רואה שיש להם חיים קשים. זה היה משנה דעתו על בטוח. נכון, אם הוא היה רואה מקרוב מה קורה במדינה, הוא היה נראה אותה בצורה הגונה. בדיוק. רגע, אולי אם נוציא את הנסיך החוצה בעצמנו, נוכל לחנך אותו במעדנו. יפה! בוא נוציא אותו מהארמון. רגע, אני חושב. יקי! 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 מה? תני לי רעיון, אז אל תשאל אותי. אני יודע. אולי תתייעץ עם היועץ המלכותי. נכון, אתה פשוט גאון, אני אביא אותו 1 או 2. אולי לא יהיה איזה רעיון. ואיפה ל2? עושים! כל יום שעובר ממש מהפח אל הפחד. אם ליועץ הזה לא תהיה איזה מזימה, תחבולה, כל המדינה תהיה מצוברחת. הוא בא! נו, אני מבין שיש מקרה חירום. כן, המצב ממש עגום. אז טוב שיש יועץ, שמייעץ, שאפשר איתו להתייעץ. כן, אז ככה, זה בקשר לנסיך ולמצב. נו, מה הוא כבר עולל עכשיו? זה כבר בלתי נסבל כל מה שהוא עושה, כל היום חוקים, גזרות, כללים, מיסים. די, נשבר! אני מרגיש אותו דבר. אז מה עושים? רצינו לחנך אותו במו ידינו. אבל איך? מה תעשו כדי שהוא ישתנה? חשבנו להוציא אותו החוצה מהארמון, כדי שיכיר את אנשי העם. רעיון חכם. באמת? בהחלט, גאוני. אבל אני לא יודע איך להוציא אותו. גם לא אני. אם כך, תנו לי רגע לערער בדבר. כן, זה רעיון לא רע. נו! יש לי רעיון. נו! רעיון שיגעון. נו! איפה הוא עכשיו? הוא בדרך למיטה שלו, לישון. מצוין. אתם רואים את הבקבוקון? שפכו אותו לתה שלו, כשהתה עדיין חם. מהר, לפני שהוא נרדם. יש לי כבר תוכנית והיא גאונית. אז אחרי שתיתנו לו את הבקבוקון, תבואו לחדרי ואספר לכם את הרעיון. קדימה! יום שלם עבר והוא לא מתעורר. מאתמול בצהריים, הוא רק נוחה. אתה חושב שהתפקיד שלו תצליח? מה זאת אומרת? הוא הבטיח. בוקר טוב. בוקר טוב! שוב פעם מקשקשים? ארוחת הבוקר כבר מוכנה שאתם רוצים מתלחששים? בהחלט תוד רממותך. הכנו סלט, גבינות, פנקקים עגולים, ומעליהם פיזרנו כל מיני עיגולים. עיגולים? עיגולים על הפנים? איזה פנים? שלך, אדוני. אם אני לא טועה, יש לך עיגולים על הפנים. אתם ירדתם מהפסים או מה? כן, עיגולים, מכוערים כאלה, יש כמה וכמה. נו באמת, תביאו לי את המראה. אני יודע, זה בטח ברור. הנה, אין כלום, זה די ברור. יש, אני חושש. מה זה? אני נראה זוועה. אני לא אאמין, זה בטח חלום. מה זה הקטעים האלה שצצו משום מקום? נו, אמרתי לך שיש כתמים. אבל איך זה קרה? אדוני, זה לא כזה חמור. לא חמור, זה ממש נורא. אני נראה כמו ליצן. דווקא מאוד יפה לך. שקרן! אדוני, באמת, שום דבר לא קרה. אני אלך לקרוא לרופא. לרופא? המומחה, אין ברירה. לא, חזור הנה, מהר! אני כבר חוזר! אני לא כל כך אוהב רופאים. אתה רוצה להישאר ככה על הנצח עם עיגולים ירוקים ומכוערים על המצח? והוא רופא טוב? מצוין. הוא גיא! שלום!
אמרתי בריא. נכנסת מקולקל, יצאת טרי. באמת פרופסור, כלום לא קרה. כעת נבצע בדיקה קצרה. איך אתה מרגיש היום? לא טוב. כלומר, לא רע. מה קרה? אני מריח פה מחלה גדולה נורא. מחלה גדולה? ענקית. כמה גדולה? מפה ועד ארצות הברית. נו תגיד מה יש לי, ואל תשים ממני כלום. אתה רוצה להיות בריא? אז נא לשמור על פה סתום. זהו, סיימתי. התוצאות הן איומות. באמת? דבר, ספר. אדוני הנשיא חולה במחלה ציורית, והתמים שעל הפנים לא ירדו לעולם. לעולם? לעולם? לעולם. ככה הבדיקה אומרת. אבל אתה יכול להציל את עצמך. מה זאת אומרת? אם אתה רוצה פנים יפים, אתה צריך לרוץ לרופא המיוחד שמומחה בפרצופים. יאקי, זקי, תעלו על הסוס ותעלו לך את הרופא הזה מיד. לא, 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 לא. מי שרוצה ממנו תרופה, צריך להגיע לבדו עד אליו. לבד? ברחבי הממלכה? אף פעם לא יצאתי מהארמון. וצריך להחליף בגדים! מה זה? מה אתם עושים? אסור שידעו מי אתה! אנשי העם לא מחבבים אותך, כמו שאומרים. הם לא סובלים אותך אם הם מדברים. אז כדאי שתלבש בגדים פשוטים, כי אם מישהו יפחיד שזה אתה ומלכותך, זה יהיה סופך. זהו, אתה מוכן. קדימה, אין זמן. ואיפה הרופא הזה גר? מעבר לנהר, מתחת להר, בקצה השני של הממלכה. בהצלחה! נו, איך הייתי? היית מעולה, עכשיו הנשיא חושב שהוא חולה. עכשיו הוא יחפש את הרופא המיוחד ויאלץ לחצות ברקע את כל הכפרים. אחד. וכשאחזור ינסיך הרבה יותר טוב. מרשים! מקסים! מדהים! רגע, מה עם הכתמים? מה לדאוג? בקבוקון שנתתם לו אומנם עושה כתמים, אבל הבקבוקון הזה הוריד אותם. אז אחרי שהוא ילך לחפש את הרופא, לא ימצא ויחזור, הבקבוקון הזה ינקה לו את האור. איזה גאון. מה שנכון נכון. איזה הצלחה, איזה תוכנית. מספיק עם המחמאות. נתראה בארוחה. סליחה? איזה ארוחה? הארוחה שאתם מכינים לי. לך? תגידו, עכשיו כשאין נסיך, מי לדעתכם יהיה השליט? מה? מי יחליט? על מה? על הכל, המצב החברתי, החינוך, הכלכלה. מה איתה? מי יחליט על כל המצב? מי? אני כמובן, אני המלך עכשיו. לפי החוק, אם המלך נעלם ליום, יומיים או שבוע, אז בעצם בינתיים הוא המלך. נכון, זה חוק ידוע. כן, אז הארוחה? זה דווקא די נחמד להיות מלך. נחמד בהחלט. כן, זה נחמד, אבל רק שלא תתרגל. למרות שזה די משעשע, זה רק זמני, אתה יודע. כן, ברור, זה רק לשם הבידור. הם רק חושבים שזה זמני. הם לא יודעים מה עוד כתוב בחוק. בספר החוקים כתוב שאם המלך נעלם באופן תמוה ולא חוזר תוך שבוע, אז זה שמשמש כמלך זמני הופך להיות המלך הקבוע. כל חיי חלמתי להיות מלך, וכעת באה ההזדמנות, ובגדול. אני רק צריך לקוות שהמלך ילך לאיבוד ולא ימצא את הדרך חזרה לארמון. זה הכל.
אלוהים! איזה שק עקשן! אם תמשיך ככה, לעולם לא אסיים בזמן. היי, אתה! שלום לך, בחור צעיר! תגיד, יש לך במקרה סירה אונייה? יש, למה אתה שואל? ככה, אם אני שואל, סימן שאני צריך. צודק, נו, תמשיך. אנחנו חייבים לחצות את הנהר הצד השני. אנחנו? כן, אתה ואני. אני חייב לחצות את הנהר. מה כל כך דחוף? ככה, דחוף, עד מחר. שמע ידידי, אשמח לקחת אותך במהרה. רק קודם מעמיס את העסקים לסירה. עזוב את השקים, אין לי זמן. עכשיו תיקח אותי מכאן. לא, אסור לאחר לנסיך. רק נעמיס את המשלוח ונצא. אבל אני חייב טוב, בסדר, אני אחכה. תגיד, למה אתה לא ממישהו שיעזור לך? אם מישהו רק היה בא ומציע לי את העזרה, הייתי מקבל אותה בשמחה. נו, אז מה הבעיה? היי, יש פה מישהו בסביבה? צריך עזרה בסביבה. אין אף אחד. לא נורא. טוב, בסדר, אני אעזור. זוז, תראה איך עושים את זה. אבא, אני מצטערת שאיחרתי, אבל לא הצלחתי לשכנע את הנסיך. אני אוריד את הסל ואתחיל להעמיס. לא, אין צורך יסמין. לא תאמיני מה התרחש. נכון, אתה תמיד דובר אנשי ניסים? כן? אז יש. נמצא פה בחור שעוזר. אבא, על מה אתה מדבר? איזה מזל, אחרת היינו מקבלים עונש או קנס. קנס? אני שמה על הנסיך הזה פס. טוב, אפשר ללכת. זה היה השק האחרון. מה זה? מי אתה? מישהו מהארמון? לא, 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 לא. ההפך הוא הנכון. זה הלם החביב שסיפרתי לך עליו. הוא סחב את כל הסחורה. את כל השקים לבדו? לבדו ואף שם אותם בסירה. וואי, אני מתנצלת מעומק הלב. אתה חייב לסלוח לי, אני מצטערת על הטעות. זה בסדר, אני אקבל את התנצלותך. אתה ממש מלאך, איך שעזרת לאבא שלי. אני לא עזרתי לאף אחד, גברתי הצעירה. אני בסך הכל זרק את הסירה. זו יסמין, בתי היקרה. היא הלכה לחפש משהו לאכול וכרגע חזרה. מצאתי בסך הכל סנונית אחת וכמה פטריות. זה מה שתאכלו לארוחת הערב? כן, הרי אין אוכל ואין כסף לקנות. אני בחיים לא הייתי יכול לשאול אם הייתי אוכל רק צנום. אני לפחות לא הייתי אוכל מנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית, וקינוח, אני פשוט לא יכול לנוח. אתה כנראה רעב, וגם יש לך הזיות, בטח בגלל החום. טוב, שב כאן ואל תלך לשום מקום. קח, בבקשה. אני רואה שהתלכלכת, מה? כדי שתוכל לנקות את הפנים. זה לא לכלוך, זה סתם כמה כתמים. אתה רוצה שארטיב את זה עם מים? מה הם לא יעזרו לי? אני צריך ללכת לרופא. למה את חושבת שאני צריך לחצות את הנהר? טוב, אז בהצלחה אצל הרופא. אני אמשיך לחפש לי אוכל בינתיים. כבר נהיה מאוחר. שמע ידידי, זה לא לתאר. איך שסיימנו כל כך מהר. הנה, חיממתי לנו משהו לאכול. סוף סוף. מה זה? זה קצת אורז. תביא. שנשאר לי מאתמול. מאתמול?